אנחנו נקרא, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם, וגריך אשר בחרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ימיך. לעוברך, לברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. למען הקים אותך היום לא לאן. כאשר דיבר אלך, כאשר נשבע לאבותיך לאברהם, יצחק וליעקב. ולא ידיכם לבדיכם, אנוכי קוראת את הברית היום, את הברית הזאת או את העלה הזאת. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום. כי אתם ידעתם. את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט. אשר לבבו פונה היום מעים אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים מהם. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. והיה בשמעו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי כי בשירות ליבי אלך למען שפות הרבה את הצמאה. לא יובה אדוני סלוח לו. כי אז יעשן אף אדוני ברקינתו באיש ההוא ורב צבו כל העלה כתובה בספר הזה. ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרע מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. ואמר הדור האחרון ביניכם אשר יקום מאחריכם, ואנוכי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא, ואת החלוי אשר חילה אדוני בא. גופרית ומלח, שרפה כל ארצח, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בך כל העשב, כי מהפכת סדום ועמורה עד מהו צבועים, שרפך אדוני באפו ובחמתו. ואמרו, על מי עשה אדוני ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה? ואמרו על אשר עזבו את ברית אדוני אלוהי אבותם אשר קראת עמם בהוציא אותם מארץ מצרים וילכו ויעבדו אלוהים אחרים וישתחו להם וישתחוו להם אלוהים אשר לא ידעו ולא חלק להם ויחרף אדוני בארץ ההיא להביא עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה ויתשם אדוני מעל אדמתם באף ובחימה ובקצף גדול וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה הנסתרות לאדוני אלוהינו ונגלות לנו לבננו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. זה הסיום, אני מצטער קצת, היה ארוך, אבל הייתי חייב להתייחס לפסוקים הללו, כי אני רוצה לדבר בהם קצת. קודם כל, אתם ניצבים היום כולכם, זוהר הקדוש אומר, אתם ניצבים היום כולכם, דה ראש השנה. זהו ראש השנה. שכולם ניצבים למשפט. למשפטך עמדו היום כי הכל עבדיך. כולם ניצבים במשפט לפני מי שאמר והיה עולם כדברי הגמרא במסרת ראש השנה. המשנה שמה בראש השנה כולם עוברים לפניו כבני מירון. כולם עוברים לפניו כבני מירון. כמו כבשים, כבקרת רועה עדרו. והקדוש ברוך הוא מונה ושוקל וסופר. את העוונות ואת החטאים והפשעים שחטא האדם במשך השנה. אומר הרמב״ם המשקל הזה שכתוב שהמשקל, משקל, כן. אומר הרמב״ם, משקל זה אין ביד האדם להבינו, זה לא כמו אצל בני האדם, חושבים מספר של עוונות, זה רק יודע את העלומות, הוא יודע. מה המשקל? כי יש עוונות שהם שקולים כהרבה ויש פחות. ויש מצוות ששקולות כהרבה, ויש פחות. אז כל אחד צריך להיות ירא לנפשו. מי יודע? מי יודע חלילה מה הולך להיות שם על הכף? איזה אסונות אני שומע. אין לי כבר כוח. אני אומר לכם, האוזן שלי כבר קביעות באוזניים יש לי, מרוב טלפונים וצרות. אין לי כוח. אין לי כוח. אני אומר לכם, אין לי כוח. אין לי כוח. מסכן החייל הזה, השם יקום דמו. גם נפטר. ימח שמם של שונאי ישראל, רשעים ארורים, ימח שמם ויעבד זכרם. ככה מסכנים הורים, איי איי איי, שולחים את הילד שלהם ולא חוזר הביתה, בן יחיד. איזה גזירה זאת, איזה גזירה זאת, הרי אי אפשר לתאר, אף אחד לא רוצה לדעת איך זה הרגשה הזאת, שאף אחד לא ידע. שבוע שעבר ביום חמישי קרא לי האבא של עמית, אתם זוכרים את עמית? זה שזרקו לו בלוק בראש, השם יקום דמו, הוא עשה סליחות ברמת גן. ביקש ממני שנבוא לדבר שם דברי תורה. באתי לשם, באו מלא חיילים, מלא מהיחידה שלו. היה מרגש לראות את זה. אתה רואה את האבא הזה, כמה הוא טורח ורץ רק
להגדיל את השם של הבן שלו, לעלות אותו מעלה, מעלה, למעלה בשמיים. מה אני אגיד לכם? מי יכול להבין? מסכן, הוא אומר שיום אחד לא עובר עליו בלי צריבות בתוך הנשמה שלו, מה שהוא סובל, ירחם השם. איזה גזרות, איזה צרות. זאת אומרת, יש מישהו מתקשר אליי, אין לי כוח, אני אומר לכם את האמת, אם אני מתחיל לכתוב לכם את הצרות שאני שומע ביום, אתם הולכים להשפוס בגיע. אני אומר לכם את האמת, זה לא אנושי לשמוע כבר. הרב, מה קרה? אחיינים שלי, מה קרה להם? נסו באופנוע, באשדוד, עשו תאונה, אחד קרטו לו רגל, שתי מונשמים, מורדמים, ילדים צעירים. כל רגע צרה, בעיות, בחלות, בלילה, בלילה, עד שתיים בלילה, אני מדבר עם מישהו. העוז, מסכן, עבר מחלה, דבר מינן את המחלה הנוראה. פשט לו בגוף, עשו לו טיפולים כימותרפיים. ברוך השם התחיל להתאזן, קיבל קורונה. אין לו מערכת חיסונית, הבן אדם זרוק בבית חולים, עכשיו רוצים להרדים, להנשים אותו. הם אומרים 10% נשאר חי, מי שיכנס שם זה ירחם השם. הוא בוכה לי בטלפון, ירחם השם, אני אומר לכם, צרות, צרות, תמנו מרעות, תשש כוחנו בצרות. שחנו עד לימוד, שפלנו עד עפר. מאיפה כל זה התחיל? רבותיי, תדעו לכם, כל הצרות שהיו השנה, זה לא התחיל השנה, זה התחיל בראש השנה. שם זה היה החותמת. רבותיי, היום הכי קובע בשנה זה לא הבחירות. הבחירות כתבו את ליברמן ואת לפיד ואת הבנדיט הזה, כבר בראש השנה כתבו את המדרובים האלה שינהיגו אותנו. הם לא יודעים להעניק את עצמם, הם לא יודעים. זה ראש ממשלה. אמרו לי שביידן, אמרו מישהו סיפר, אמר לי, ביידן נרדם. הוא נמצא לידו, הוא נרדם. אין לו מה לדבר איתו, מהבול, שרה, לא בן אדם. ואין את זה. אין לו תוכן, אין לו כלום, זה ראש... אני אומר לכם, ועד בית לא הייתי שם אותו. ועד בית לא הייתי שם אותו. אבל זהו זה, זה הפרצוף שלנו. המנהיגים נראים כמו הדור, ככה הגמרא אומרת. ירחם השם עלינו ועל נשמתנו. פשוט מזעזע. מה אני אומר? מה אני אומר? מה נדבר ומה נצטדק? מתי אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שותיכם. מי לא נפקד כהיום הזה? אדם יש לו משפט, כותב השערי תשובה רבנו יונה, אדם יש לו משפט פעות. הוא לא יושן, הוא לא חושב על השדות שלו ולא על הקרמים. כל המוח שלו רק, מה יהיה במשפט? ועל מה המשפט? אולי ישלם איזה כנס, אולי ייתנו לו מעצר בית. מתי פה משפט על הכל. אם תהיה השנה בכלא, אם תהיה השנה בבית חולים חלילה, אם תהיה מושבת, אם יהיו לך רגליים, אם יהיו לך ידיים, אם יהיה לך פרנסה, אם יהיה לך ילדים, אם יהיה לך שלום בית, אם תתגרש, אם חלילה מישהו מהמשפחה, אני לא רוצה אפילו לפתוח את הפה שלי, עזבו אותי, אין לי כוח לדבר. לא רוצה לדבר דברים רעים, רק טוב, כי השם דיבר טוב על ישראל. אבל בוא נע, אתה יודע מה זה? זה שנה שלמה! איך אפשר לשבת בחיבוק ידיים ואומר רבנו יונה, אני לא מצליח להבין את אותם אנשים שבעשרת ימי תשובה הולכים לעבוד. איך אתה הולך לעבוד רגיל? איך יש לך משפט? והוא עושה טובה שבשביל תשובה הוא בא להתפלל בכלל. תגיד, אתה רציני? יש לך משפט? היה משפט בראש השנה, זה לא נגמר. תראה כמה טוב הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, קח עוד 10 ימים, קח 10 ימים, קח מרווח, תתקן, אפילו שכתבתי כבר בראש השנה, כבר נכתב, אני מחוק. אני מחוק את זה. תשמע, לפני שאני חותם, אחרי שחתמו, אומרת הגמרא, אפילו הביא כל עיני נוויות שבעולם. שב בינתיים, מה זה בינתיים? מלך השנה לכיפור מוכנים לו. לא שב בינתיים, אפילו הביא כל עיני נוויות שבעולם, אין מוכנים לו. מה זה עיני נוויות? האלים הכי מובחרים שבעולם, לקורבן, משהו, לך! קמתי אני לפתוח לדודי, דודי חמק עבר. הלו, צריכים להתעורר, אחים. אחים יקרים, אחיות יקרות, עם ישראל. בואו נתעורר. בואו נכריע את הכף לזכות. בואו נשנה את המאזן המטורף הזה של הצרות האלה. די, הקורונה הזאת. כמה צרות, דמנו מרעות, אין כבר כוח. די, אתם ניצבים. אתם רוצים להיות ניצבים בדין? היום? אומר בעל, מי זה? מאור ושמש, כמדומני. בעל מאור ושמש, הוא אומר, אתם ניצבים היום, אתם רוצים להיות ניצב בדין, לעמוד, להיות חזק, לעבור את הדין ושלום, כולכם. צריך אחדות. שיהיה אחדות בינינו, שיהיה כולכם ביחד, בלי פלגנות, בלי ריבים, בלי שנאה, קנאה ותחרות, בלי לשון הרע, בלי רכילות, בלי בלבולי מוח, בין אב לביתו, בין כלה לחמותה, בין גיסה לגיסה, בין שכן לשכן, בין עובד למעביד, מעביד עובד, בוא נע! עובד שמדבר על הבעל הבית שלו לשון הרע, יש לו עוד עבירה. אתה כפוי טובה. אוכל לחמי, גדיל על היקב. בוא נע, בן אדם הזה, אתה עובד אצלו. בזכותו אתה מתפרנס. נכון שזה הכל מעט השם.
יש כאלה שלהם תשובה. זה לא הוא, זה השם. ושהוא נותן לו בוקס, זה הוא, זה הוא. רגע, זה השם, זה לא הוא. הוא נותן לך בוקס, אוי, חכה. למה? למה כשמישהו עושה לך רע זה הוא, ושזה טובה? לא, זה לא הוא, זה השם. הוא רק שליע. אנשים משוגעים. אנשים משוגעים, אני אומר לכם, זה פשוט. הוא לא רוצה להחזיר טובה לשני. הוא רק, הוא שליע. ושהוא נותן לך בוקס, זה לא שליע. שהוא גנב אותך, זה לא שליע. שהוא עקץ אותך, היום אומרים עוקץ והנעקץ והמזבח. שהוא עקץ אותך, זה לא, זה לא, מי זה, מאיפה זה? זה, יש כאלה שואלים, תגיד, זה משמיים? לא, לא, זה מהארץ. מה זה, יש משהו לא משמיים, יא מהבול? מה זה הקשקושים האלה? יש משהו בעולם לא משמיים, שמישהו יגיד לי. אני אומר, זה רבי את השאלה הזאת. נראה לך שזה משמיים? אז מאיפה זה? יש מישהו אחר שמזיז את החוטים? חלילה, יש מישהו בעולם שיכול לפעול חוץ מ... אין עוד מלבדו. מה העניינים פה? כולכם. לא לשון הרע, לא, לא. מישהו בא לדבר איתך, תגיד, אני רוצה לדבר עליו טוב! אומרים חז"ל, אל יספר אדם בטובתו של חברו, שמתוך טובתו בא לידי גנותו. לא מדובשך, לא מעוקצך. עזוב. בוא נדבר עלינו. בוא נדבר עלינו. עזוב, אהוב, אהוב. ומה איתו? ומה עם ההוא? מה אתה מעלה כל רגע מישהו אחר על המנגל וסובב אותו? עזוב! דבר על עצמך, דבר על החיים שלך, דבר דברי תורה, ודיברת בם. הגמרא אומרת, כל המדבר דברים בטלים עובר בעשה, שנאמר, ודיברת בם ולא בדברים בטלים. מה אתה מקשקש שטויות עכשיו? מה עם ההוא, מה עם ההוא, מה עם ההוא, מה גלו, מה גלק, מה גלו? מה די כבר עם הקשקושים האלה? זה לא מעניין יותר מדי, זה קשקושים, זה פטפוטי נשים. עזוב אותך, לא מתאים. גם נשים צריכות לדעת את זה. שיש לה יצר מיוחד בדיבור. צריך גם כן לדעת שברוב דברים, ממש לא מאמר, ברוב דברים לא יחדל פשע. מדברים הרבה, בסוף בטוח מגיעים לעבירות. רכילות, לשון הרע וכל מיני צרות. בשביל מה? סייג לחוכמה, שתיקה. כל ימי, שמעון בן אומר, כך אומר תנא באבות, כל ימי גודלתי בין החכמים ולא מצאתי טוב לגוף אלא שתיקה. כמדומני שזה, כמדומני, אני ראש מתנצל אם אני טועה, כמדומני שזה אגרה. הגאון רבי אליהו מווילנה. אומר, מה זה לא מצאתי טוב לגוף? תגיד, טוב לנשמה. מה זה טוב לגוף? מה טוב לגוף בשתיקה? יש קשר בין דיבור לגוף? אומר הרב, לגוף. כי תדע לך, מהפה מגיע צרות לגוף. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, הגוף שלו סובל. מדברים דברים רעים, מקבלים מכות. תדעו לכם, הפה הזה מביא על האדם צרות צרורות. אתה יכול עם הפה הזה להביא על עצמך ברכה, עם לימוד תורה, עם תהילים, עם זה. חס ושלום להפך. למה? לא חרה. אתה יכול לעשות משהו טוב, למה תעשה רע? למה תעשה רע? מדוע תעשה כל עבדיך? בשביל מה? תגיד דברים טובים, דבר דברי תורה, ספר מעשיות של צדיקים, מה אתה רוצה? רק אל דבר שטויות, אל דבר דברי נבלה. אוי ואבוי, למי שמדבר דברים בר מינן של חוסר צניעות, דברים גסים, ירחם השם, שכאלה שלהם בדיחות, הוא חושב שבדיחה זה מותר לספר. אוי לה, כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. שמעתם מה זה מעמיקים? למה? לא מספיק הגיהנום עמוק, ואם בוב קט, חופרים בשבילו יותר עמוק. תכנס שם. לא מספיק עוד, כי עמוקה שפתי זרות. אז מה עשית? למה צריך לדבר שטויות? מה חסר על מה לדבר? למה לדבר בדברים שהאוזן נצלט מהם? למה? דבר טוב. רבותיי, מי שרוצה להיות ניצב בדין צריך לשים לב על עצמו. והמזל שלנו והמתנה הגדולה שלנו זה אבינו מלכנו, יש לך משפט, אימאלה! יש לי איזה משהו להגיד לך שירגיע אותך. מה, מה? משפט, מה יכול להרגיע? המלך, השופט, כן, זה אבא שלך. לא, אבינו, מלכנו. המלך ששופט, אותו מלך זה אבא שלך. אבל תדע לך, שאבא יודע גם להרביץ. אתה צריך לדעת. נכון זה אבא, הוא יותר, הוא רחמן, אבל הקדוש ברוך הוא, מי שאומר שהוא רחמן, צודק. אבל מי שאומר שהוא ותרן, הגמרא אומרת, רחמן, כן, ותרן, אוי ואבוי. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרון בעיני מאוי, שיקראו לו המאיים. הקדוש ברוך הוא מוותר? מי שאומר שהקדוש ברוך הוא מוותר, זרקת את כל המשפט של הקדוש ברוך הוא לפח חלילה. אין משפט. מה עשית? טוב, אני מוותר לך, יאללה. מה זה? אז אין גם גיהנום, לא צריך אותו. גן עדן גם לא צריך, כי אם מוותרים, אז מלא אין ערך לכלום. אין דבר כזה. סולח. סולח ברמות שאין דברים כאלה, גם אם עשית את הדברים הכי נוראים בעולם, סולח, על הכל. כי אתה סולחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון. סולחן זה סולח ללא גבולות, זה לא סולח, סולחן, בלי הפסקה. סולח, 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 סולח. שימו לב על עצמנו, על עצמנו, תראו ביום יום. בא בבוקר,
פרש 18, סלח לנו אפילו כי חטאנו, אשכנזים דופקים, סלח לנו אפילו כי חטאנו, חלו כבשנו, חלו הרבה לסלוח. סיים את התפילה, שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, דפו לשונות, נגיע מנחה, כמה שעות הבא, יאללה עוד פעם, סלח לנו אפילו כי חטאנו, חלו כבשנו, מהבול, עוד פעם עשית, אוכל לך. אחר כך, אחרי מנחה, שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, לדוד עליך עשו מנפילת אפיים, עוד פעם. אל תזכור לנו בנות ראשונים, מהר קדמנו רחמך, כדי לנו מאוד. כל הזמן, בלילה, עוד פעם, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. הולך לישון, קריאת שמע על המיטה, שבנו, בגדנו, גזלנו. יא מהבול, מה השקעת כל רגע? והקדוש ברוך הוא מוחל, ומוחל, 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 ומוחל. כיפור, כל היום וידויים, וידויים, 26 וידויים ביום כיפור, כמניין הוויה ברוך הוא. 26. שבנו, בגדנו, דיה. יופי, נגמר כיפור, יאללה, תיאורים. פעלים ערבית, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. כבר עשית עוד פעם עבירה, נעל עבור. עכשיו אכלתי לך. מה הייתה העבירה? אתם יודעים מה העבירה הראשונה? שהתפללת ערבית. איך התפללת? אני חייב שסברינה עכשיו, תן לה. יאללה, תן לה לכת כבר. כתינוק הבורח מצפצפו. העבירה הראשונה זה ערבית. ככה מתפללים, יא מחבול. עכשיו יצאת מכיפור. תפלל בכוונה, לאן אתה מהר? כל היום היית פה, עוד שתי דקות זה הבעיה. לא. מה קרה? אני אחרי ערבית נשאר, מתפלל. תאמין לי, ערבית שמוצא כיפור, אני עף. אני לא מרגיש בעולם הזה. מי זוכר? מי רעב בכלל? זהו, נגמר, עבר לך. אתה יודע שנגמר הצום כבר, אתה לא רעי. רק בצום אתה רעי ותשווה. איך נגמר הצום? היצר רע הלך. נגמר הצום. אני עכשיו אעמוד עליו. שכל בסדר. אנחנו נשארים ושרים ויוצאים עושים ברכת לבנה ומחכים לרבנו אותם. מה? יאללה שלמה, ריבונו של עולם. רבותיי, מי שרוצה להיות ניצב בדין צריך לדעת, מי שישקיע בהרבה תשובה מעומק הלב אבל אמיתית, שמע, אתה יודע שאתה לא בסדר, מחשף ושאב לא יצליח. הוא מודה, זה לא מספיק, ועוזב. גם להודות, אבל גם לעזוב את החטא. עזיבת החטא זה אחד מעיקרי התשובה. עזיבת החטא, ואם לא דומה לטובל ושרץ בידו, עזיבת החטא. יעזוב רשע דרכו, וישאב אין מחשבותיו, וישוב אל אלוקינו כי ירבה לסלוח. כך מביא הרמב״ם את הפסוק הזה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה ראש השנה. מה אומרת התורה פה? משהו מבין, אומרת התורה, תדעו לכם, אומר הקדוש ברוך הוא, רבותם, אני אגיד לכם, יש פה התבטאות של הקדוש ברוך הוא, יוצאת מגדר הרגיל, אין אותה באף מקום בתורה, התבטאות מזעזעת, שאי אפשר להאמין, לשמוע את הקדוש ברוך הוא, שהוא אומר, תשמע, אני לא מוכל לך בחיים. אתם מכירים אחד שהצבנת אותו, אומר לך, תשמע, בחיים, לא מוכל לך, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, תמות, 800 גלגולים לא מוכל לך. הגעת לו עד פה. שמעתם כאלה? יש אנשים שבאמת עברו את כל הגבולות, אומר לך, תשמע, תמות, לא יודע מה יעשו לך, לא מוכל לך. אתה עברת כל גבול, אתה עינית אותי, מצלת לי את הדם. תשמעו מה הקדוש ברוך הוא אומר. מפחיד. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, ולא איתכם לבדיכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת. איזה ברית? איזה עלה? פרשת שבוע קודמת קראנו 98 קללות. זה עלה ושבועה. זה קללה. בואי נה. אז כולם מזדעזעים מהקללה. מזדעזעים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא ייתכם לבדיכם אנחנו נתקוראים את העלה הזאת, כי ישנו פה עמנו עומד היום, אשר אינו פה עמנו עומד היום. אחד יכול להגיד, שמע, אני לא הייתי במעמד הר סיני. גם מי שלא היה שם, היה שם. הנשמה שלך הייתה במעמד הר סיני. אז גם מי שלא פה בגוף, הוא פה. אז הוא קראתם כולנו. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו וכו', ותראו שקוציהם, פן יש בכם, איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. בלב שלו, הוא, בסדר, יאללה, אני יותר מדי דתי, אני גם קצת עבודה זרה. כמו היום, אתה יודע, אני אשמור שבת קצת וקצת לים, אתה יודע, מזה ומזה, נעשה קידוש, נראה סרט בערבית, ניסע לים, נחזור, נעשה עוד קידוש בבוקר, נאכל ג'חנון, נאכל חמין, וישרנו. אומר הקדוש ברוך הוא, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי גויים. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. שורש
זה מתחיל תמיד, הראש ולענה זה עשב מר. אתם יודעים מה הוא מתחיל? משורש. זה מתחיל מגרעין כזה קטן וזה נהיה משהו מפלצתי. גם האקליפטוס התחיל מכזה קטן. וגם העצים שנמצאים באמזונס, שיש שם עצים בגובה 50 מטר, שאתה לא רואה את הסוף שלהם, הם התחילו מכזה גרעין קטן. תדע לך, אומרת התורה, סטייה של בן אדם שאתה רואה היום, זה לא התחיל מפה, זה התחיל מכזו סטייה קטנה. סטייה כזו קטנה. תנסו לעשות עם ההגה כזה קטן, ותמשיכו לנסוע, תראו לאן תגיעו. לא צריך הרבה, סיוב שלם. סטייה קטנה, ואתה שמה. שורש. קטן. פורה ראש ולענה. שופר ראשי תיבות, שורש, פורה, ראש ולענה. שמתם לב? שמעת כל האותיות. שין, שורש, פי, פורה, ריש, ראש, ולענה זה הוו של השופר. הוא בא רק אחרי זה. השופר בא לעקור את אותו שורש. הקול של השופר, שאדם שומע אותו, מזעזע את הבן אדם, ובא לפשט לו את העקמימות שבלב, ולתת לו להבין, הלו, הלו, אורו ישינים מתרדמתכם, תתעורר בן אדם, עזור בתשובה, שנה כיוון, לא משנה בין כמה אתה. התשובה נבנתה לצדיקים ולרשעים, לבינונים ולגרועים, לצעירים ולזקנים, אפילו למי שהולך למות, שנאמר, בטרם ערים יולדו, ותחולר ארץ ותבל, ותומר שובו בני אדם. תשובה נבראה לפני בריאת העולם. אחד מהדברים שלפני בריאת העולם זה תשובה. למה? כי בטבע, אם היה כבר טבע, לא היה דבר כזה תשובה. כי בטבע אין דבר כזה תשובה. תראו לעצמכם, אתם רואים, אתם יכולים להיכנס לחנויות שמוכרים שם כלים מקרמיקה, חתול כזה קטן, קרמיקה, עולה 5 שקל. כתוב שם, שברת, שילמת. בוא הנה 5 שקל, מה אתה עושה לי רעש? ועל זה הוא לא מוותר. תראו לעצמכם, רבותיי, אני לוקח, בן אדם לקח בלוק, וזרק על שמשה של מרצדס, שהשמשה שם זה מחיר של כליה. הוא בא, בוא הנה! אני עושה תשובה. מה אתה עושה? בוא אני אתן לך אחד, לא אתה תיתן, אני רוצה לתת לך אחד, דוח הפנים שלך. תביא את הכסף, מהר! בעולם הזה יש דבר כזה תשובה? שברת, שילמת, הזקת, תשלם. עשית פשע, כנס לכלא. פשע יותר חמור, במקומות אחרים גם אתה יוצא להורג. מה זאת אומרת? מה זה? עשית טעות, תמות. שאלו את החוכמה, שאלו את הנבואה, שאלו את התורה ושאלו את הבורא. מה שאלו? נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אחד שחתם, מה מגיע לו? שאלו את החוכמה, מה אמרה החוכמה? חטאים תרדוף רעה, שיהיה לו צרות, שימות. שאלו את הנבואה, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אמרה הנבואה, גם כן, אותו דבר. באו לתורה, אמרה התורה יביא קורבן ויתכפר לו. אף אחד לא ענה תשובה, אף אחד לא אמר תשובה. כולם אמרו, שיביא קורבן, שיעשה זה. שאלו את הקדוש ברוך הוא ואמר, יעשה תשובה ויתכפר לו. כי זה דבר, רבותיי, שרק השם יכול לתת. תשובה נבראה לפני בריאת העולם. ומה כתוב שם? תשב אנוש עד דקה. מה זה עד דקה? דלת חף א', לא דקה, דלת קוף ה', לא דקה. דקה, דלת חף א', מה זה דקה? עד דכדוכה של נפש. אפילו אדם, אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, תראו מה זה בורא עולם. מה אנחנו אומרים? השם, השם, אל רחום וחנון, ארך אפיים ורב חסד. באמת, 13 מידות. מה זה השם, השם? למה פעמיים השם? השם אחד זה לפני העבירה שחטא האדם. אני השם קודם החטא. השם השני, אני השם אחרי החטא. לא השתנה אצלי כלום. אני אותו דבר. אני עדיין אוהב אותך, ועדיין כאן, ומחכה לך. שתגיד סליחה, ותחזור בך. הבנת? תראו מה זה אבא, זה מטורף. עמודם רוצים לנשק את הקדוש ברוך הוא לרקוד. ברוך אלוהינו שברא איזה אבא יש לנו. אז תשב אנוש עד דקה דכדוכה של נפש. אומר הרמב״ם, אפילו אדם חטא כל ימי חייו. ועשה את כל העבירות שבעולם. בשנייה לפני שמת, לפני שסגר את העיניים שלו, עשה תשובה, אין מזכירין לו בשעת הדין אפילו אחת מכל העבירות שעשה. מה? בוא הנה, הוא היה מטורף, כל העבירות? כלום. אבל לסמוך על זה, מי שיגיד, טוב, אני אחטא, ויאללה, לפני המוות הוא יחזור בתשובה. האומר אחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. אתם יודעים מה עושים לו? לוקחים אותו מהעולם בחטף, שהוא לא יספיק אפילו לחשוב על תשובה. אז אדם לא יכול להישען על שטויות.
אדם צריך לחזור בתשובה. אמר להם רבי אליעזר, שוב יום אחד לפני מיתתך. אמרו לו רבנו, כאילו מי אדם יודע מתי ימות? אמר להם, לכן יחזור כל יום בתשובה, שמא מחר ימות, ונמצא כל ימיו בתשובה. תחזור כל יום לבא, אולי עדיף לחזור בתשובה, לחזור במונית. לא, תחזור בתשובה אח שלי. תחזור במונית עולה כסף, תשובה לא עולה כלום. אח שלי, מה שפתיים, רק דבר. בפיך כי קרוב הדבר מאוד, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך, ובלבבך לעשות אותו. מי זה? לא השמיים מלמור, מי יעלה לנו השמיים? ולא מעבר אליה מלמור, כי קרוב אליך הדבר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך, לא נפלאתי ממך. היא לא נפלאת, היא לא דבר נפלא, מופלא, רחוק. כי קרוב אליך הדבר מאוד, פיך ובלבבך, זו התשובה. פה, התוודות, חרתה בלב, וחדך לעשה בזיבת החטא. מה אתה רוצה? ואתה מקבל שנה טובה. והשמיים אומרים לך, מזל טוב ידידי, כביש פתוח, עברת טסט. יש כאלה באים לטסט, אומרים לו, וואו, יותר זול לקנות אותו חדש מלתקן את זה. לך! אמין לי, לך, אין פה משהו טוב. הברקסים לא ברקסים, ההגה לא הגה, הנהג אפילו לא נהג, הכל חרבת פה, לך, לך. תשמע לי, תעשה ליסינג, קנה לך אוטו, יהיה לך יותר זול. אין משהו שלא צריך להשקיע, ההגה, כל ההידראולי שם דפוק. כל המזלגות, שיש לך מזלג ותפוחים, אל תשאל, יש תפוחים, אגסים לא מעוסר, אפילו לא מעוסרים התפוחים. אל תשאל, הכל רקוב. האגזוז פולט עשן, ויש לך שם עשן שמזיק ועושה כל מיני רענים באוויר. ואין משהו טוב בקיצור, לך. יש טסט בראש השנה. מי לא רוצה לצאת עם מדבקה? 2022. מי לא רוצה לצאת במדבקה תשפ"ב, אמר בהצלחה. סע! סע לשלום ידידי! הכל טוב! מי לא רוצה לקבל מדבקה? תגידו לי אתם. מי רוצה? אנשים, מה זה? מוכנים לשלם? רק תן לי לעבור את הטסט. מה זה טסט? אז לא תעבור את הטסט, תקן, תעבור טסט. מקסימום זרוק את האוטו, תקנה אותו אחר, לא תמות. בוטי, פה יש לך טסט לשנה שלמה, אתה תחיה או לא? מה עם הילדים שלך? מה עם אשתך? מה מכל המסביב? לא נשקיע. לא נשקיע. לא נשקיע את התפילה בעומק הלב, תשובה מעומק הלב, ננסה לשנות דרך, לשנות כיוון, חישוב מסלול מחדש. ואין יש בכם מישהו, אישה או משפחה או שבט. רבותה, השם סולח. אבל מי שמשחק איתו, בואו תשמעו מה המילים. לא שמעתם מילים כאלה בחיים שלכם בתורה. זה קטע שאין אותו בכל התורה כולה. שאין לבבו פונה היום מהאם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהים הגויים מהאם. פעם שמכם שורש פורי ראש ולענה. והיה, בשומעו את דברי העלה הזאת, שהוא שומע את כל הכללות שהיו בפרשה קודמת בכתבו, והתברך בלבבו למור. הוא מתברך בלבו ואומר, לי זה לא יקרה. שלום יהיה לי. אני אלוהי, לי זה לא יקרה. כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את הצמאה. מה זה התברך בלבבו? הרבה מהמפרשים הסבירו, התברך בלבבו, אומר, יש לי לב טוב. יש לי לב טוב. שלום יהיה לי. אבל מה זה אמת? שפות הרבה את הצמאה. שם התרגום הונקלוס אומר, בגין למספלה שלוטה על זה דנותה. כי הוא רוצה להוסיף לו את השגגות על הזדונות, פחד אימים. אבל הוא רוצה להתברך בלבבו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? שימו לב למילים, לא שמעתם בחיים שלכם שקדוש ברוך הוא אומר, אני לא סולח. לא יובה, לא יובה אדוני סלוח לו. אני לא מסכים לסלוח לו, אומר הקדוש ברוך הוא. לא יובה אדוני סלוח לו, כי אז יעשה נף אדוני וקנאתו באיש ההוא. ישן אף השם, אין לקדוש ברוך הוא לא אף, לא גוף, לא דמות הגוף, רק בדרך סיבור האוזן, כביכול שאדם כועס כאילו יוצא לו ישן מהאף. ישן אף השם וקנאתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה, אתה יודע, כל הצרות שכתובים בספר התורה הזה, כל הכללות, כל העלות, כל הכללות, ורבצה בו כל העלה כתובה בספר הזה, ומחה השם את שמו מתחת השמיים, והבדילו השם לרע מכל שבטי ישראל, ככל העלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. אז תגידו לי עכשיו, ראיתם פעם בחיים שלכם כזה דבר. אדם שמתברך בלבבו ואומר, אני בסדר, אנחנו, הוא עכשיו מקטלק את עצמו. אנחנו מסורתיים, זה בסדר גמור. אנחנו לא רוצים יותר, זה מספיק לנו. מה זה פה? מה זה הדברים הללו? אני בא לשוטר, אני אומר לו, אדוני, אני מסורתי, מספיק שאני נותן זכות קדימה, עוצר בעצור, אנחנו לא נוהגים אצלנו בית לעצור באדום. מצטער מאוד, אתה מסורתי?
הושט לי את שתי ידיך ואשים לך אזיקים תוצרת ישראל, ידידי. הנה אתה מדרוב? מה עבדת, עבדת? מה הקשקושים האלה? מה זה פה, בן אדם מחליט מה הוא רוצה? הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני אמלוך עליכם, תדע, אם לא תקבלו את מצוותיי, אמלוך עליכם בחמה שפוכה ובקצף גדול. מה, אתם חושבים שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים? אין דבר כזה. רבותיי, הוא המלך ואנחנו עבדים, ולמלך לא אומרים, אה, לא בא לי, נראה. מה? חייב מיטה, מורד במלכות זה. מה זה לא בא לי, נראה? אתה מדבר, תגיד, אתה שם לב בי, אתה מדבר? מלך! וזה לא מלך למך, פה בעולם הזה, זה מדרוב אחד, המליכו אותו, שמו לו איזה כתר. זה מלך מלכי המלכים שברא אותך, הוא עשיך ביכון עיניך, ברא את העולם, ברא את כל הגלקסיות, ברא את כל העולמות העליונים, מלאכים, שרפים, מרעלים וחשמלים, כולם אלף אלפים משמשונה, נער דינור נעשה מהזיעה, מהפחד שלהם שהם עובדים אותו. ואתה בא ואתה, אני, מי אתה? ספר לי. מה זה הדבר הזה? מאיפה זה הגיע? כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, אני לא רוצה להאריך. כמו שצריך להאריך, אנחנו לפני ראש השנה, אבל כל אחד מאיתנו יפנים. לעצמי אני אומר ראשון, בואו נפנים את הדברים. בואו לא נגיד, כן, גם שנה שעברה אמרו את זה, אתה יודע, זה ריטואל קבוע, לפני ראש השנה, יש משפט, זה, ראית, עברה שנה, תחת הכל די בסדר. לא, אחים שלי, לא. בואו לא ניכנס לשעננות. היו הרבה אנשים שענו שנים, חס ושלום, אינני מאחל, אני מאחל לכולם חיים טובים ומאושרים לכל עם ישראל. בריאות, נחת, הצלחה, כולם טובים, כולם אהובים, כולם בריאים, אף אחד לא עושה מרוע, אבל אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת, יש משפט, לא להקל ראש, לא להיות שעננים. כל דמעה נחשבת, תדעו לכם, זה כל דמעה למשקל שוקלת טונות. כל דמעה נחשבת, כל תפילה מעומק הלב, כל איזה עירור תשובה קטן, כל תהילים, פרק אחד, כל משנה שאתה לומד, כל חסד שאתה עושה, הארת פנים לזולת, כל כפיית היצר הרע שלך, מישהו זרק לך מילה ואתה... תדע לך, זה יחסום את הפה של המסתינים עליך בראש השנה. אתה סתמת, השם מסתום להם גם את הפה. הכל מידה כנגד מידה. חבר'ה, כדאי להשקיע, כדאי להיות פרייר. מי שאומר לך פרייר, תדע לך, אין כמו הבן אדם שהוא פרייר. מי שיודע להיות פרייר ולעשות חסדים, תהיה פרייר אח שלי. ולעשות חסדים, ומישהו יציק לך, אתה לא מחזיר לו, לא מתנקם. או, אשריך, פה בעולם הזה אומרים לך פרייר, בא שם בשערים, מי זה הצדיק הזה, ריבונו של העולם? ישראל אשר בך יתפאר. כולנו יחד, נתחזק בתורה, ליראת שמיים, בעבודת השם, בתשובה. נהיה חזקים. בקבלה הכי קטנה, רבותיי, קטנה שהיא ענקית, לפני ראש השנה, כל אחד מיושבים פה יקבל על עצמו להביא לשיעור עוד חברים. אני אומר לכם, אתם לא מבינים, אני מדבר, ואני לא רואה, כאילו אני מדבר, אני צועק, קורא באמצע המדבר. אני לא יודע למה, אף אחד לא מרים את הכפפה, מדואג. חיים יקרים, מי שמכיר את השיעור הזה ונכנס לפה היום, מזדעזע. מקום שהיה פה, אני אומר לכם, שיעור של 30 שנה, זה היה אמור להיות שיעור היום של 1,000 איש. אני אומר לכם, באחריות, אם זה היה בעיר אחרת, זה היה ממדגיע למדים כאלה. העיר הזאת, משהו פלא עליה, לא יודע מה זה, אבל זה מה שקורה פה. צריך להעיר את השטח, ולכל אחד מכם יש כוח. לא משנה איפה אתה גר, אתה יכול להביא חברים, זה לא שיעור ליהוד. מכל מקום, כשאנחנו נתחיל לחזק את השיעור הזה, תדעו לכם רבותיי, זה סייעתא דשמיא הגדולה. הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך בעין אחרת, אתה מזכה הרבים, אתה נקרא מזכה הרבים. אנשים באים, שומעים, מתחזקים, חוזרים בתשובה, מקבלים כיוון. אתם לא מבינים כמה אנשים חזרו בתשובה בשיעורים. אין לכם מושג. כמה אנשים מבריחים, כמה בירי שמיים, כמה ילדים שלנו הולכים בדרך התורה, יכולו היום להיות חילונים גמורים, בלי טעם, בלי ריח, בלי קשר לתורה. כמה אנשים שבר מינן היו זרוקות, ותראו איך בנו את עצמן פה ובנו בתים. זה לא בדיחה, זה דברים גדולים שזה בדרככם מגיע. אתה שולח לחבר שלך, יש לך כבר את הטלפון הזה, שולח לו סרטון, שולח לו הודעה, תגיע לשיעור, הוא שולח לו, הוא שולח לו. זה עושה עבודת שטח. אני לא יודע למה אצלנו אנשים קצת רדומים. חבר'ה, צריכים לעורר את השטח. בפרט עכשיו, לפני ראש השנה. זה זכות ענקית על המשקל. תעזרו. לעצמכם אתם עוזרים, אתם לא עוזרים לי. זה לא בשבילי, זה בשביל הקדוש ברוך הוא ובשבילכם, בשביל כלל ישראל, הצלת עם ישראל. כל אחד צריך לדעת. זה דבר ראשון. דבר שני, רבותיי, אני מזכיר עוד פעם, גם לכם, גם אלה שרואים אותנו דרך השידור. זה מי שרוצה עוד היום,
ככה, גם אחרי, גם השיעור שלפני כיפור, אבל עדיף היום, אנחנו השבוע רוצים לחלק, מי שיהיה עוד, אנחנו חלק גם אחר כך, לחלק את הכסף למשפחות, 500 שקל לסל, למשפחה, זכות גדולה לכל אחד מכם להיות מהנותנים. להיות מהנותנים. רבותיי, צדקה תציל ממוות, תשובה תפילה וצדקה, צום כל ממון, מעבירין את רוע הגזרה. תנו לכם מה שהיום אתם יכולים לקנות ב-500 שקל האלה, מחר מחרתיים זה שווה 500 אלף. יש אנשים שנפלו השנה ב-500, 700 אלף, בעקיצה לא יודע מה, אם היה נותן לפני ראש השנה את זה, זה היה נמחק לו. איזה רפורט גדול, איזה משפט, כל זה נעלם. איזה קלקול באוטו, לא יודע מה. רבותיי, ב-500 שקל פדית את עצמך מצרות, מייסורים, מבעיות. אל תהיו פריירים, אני אומר לכם את האמת, זה לא אכפת לי, זה לא כזה שהולך אליי. זה אכפת לי, זה כואב לי, אני רוצה שאנשים יקבלו שם את הכסף במשפחות, אבל זה לא בשבילי, שחושבים שהוא עושה לי, אני גם בעצמי נותן, אמרתי לכם, אני הראשון לוקח, נותן למשפחה 500 שקל. אז כל אחד יראה, בואי נעתי, יש שותף, לא יכול סל לשלם, כבד עליך, באמת כבד עליך, תן חצי סל, אבל אל תשב מנגד, כאילו זה לא קשור, זה לא לעניין, זה חובה לכל אחד ואחד מאיתנו לדאוג לעניים, אי אפשר לשבת בשקט, זה דבר אחד. דבר שני, אמרתי לכם, ברכת השנה שיש בישיבה אצלנו, על ההיכל, שמות של כל מי שרוצה ברכת השנה, כל החודשים הללו, לא 12 חודש, שנה 13 חודש, שנה שלנו שנה מעוברת, 13 חודשים יברכו אותך, ואת בני משפחתך אתה מעביר לי את השמות, 1,800 שקל אתה משלם, ושנה שלמה זה כתוב בהיכל, אני בעצמי, כשפותחים את ההיכל בישיבה, קורא עם כל בחורי הישיבה ביחד פרק תהילים, שיר למעלות ציין האלה הרים, ואני עושה משברך לכל אלה שמוזכרים בשמות האלה, שנה שלמה, תחשבו על זה. ואתה מחלק את זה בתשלומים איך שאתה רוצה, 1,800, מצידי תחלק את זה איך שאתה רוצה, אתה יכול לצאת מזומן, אתה יכול לצאת בהוראת קבע, איך שאתה רוצה, אתה יכול להעביר את זה, ויש לך זכות גדולה. אני פונה לכולם, רבותיי, אחרי כל זה, אחרי כל הברכות, הברכה הגדולה היא, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, אתה מקים תורה, ומי שמקים תורה עליו נאמר, ברוך אשר יקים, התורה שלא תיפול, שלא יהיה מצב שחס ושלום, אין במה לעזור, אין במה להחזיק. אתם, עליכם נאמר, עץ חיים מן המחזיקים בה, בתומכי הנאושר.